שלום, אני רוצה להדגים לכם שימוש באפליקציה מאוד נוחה לשליחה וקבלה של אס.אם.אסים. היא מיועדת לעיוורים וכבדי ראייה. האפליקציה עושה שימוש בזיהוי הקולי של גוגל ובמנועי הדיבור שאנחנו מתקינים על הטלפון. היא נקראת Accessible SMS והיא מסופקת עם הטלפונים שלנו. אני אבקש מנועה לשלוח לי הודעה. ועכשיו אני פשוט מקרב את הטלפון לאוזן, מחכה לביפ, מקריא את ההודעה, וזה מספיק כדי לשלוח אותה. בבקשה, אני מקרב את הטלפון. בוקר טוב, קיבלתי את ההודעה. רווח. בוקר טוב, קיבלתי את ההודעה. שלח. ההודעה נשלחה. וזהו בעצם. באותה דרך אנחנו יכולים לשלוח גם הודעות אס.אם.אס לאנשים שלא שלחו לנו אס.אם.אס או למספרי טלפון, ואנחנו בעצם מאפשרים בקלות ובמהירות לשלוח אס.אם.אסים דרך הטלפון בלי שימוש במקלדת של המסך. תודה.